אני נרשמתי למכללה, האמת, די בטעות כזה, זה לא נושא שממש הייתי קשורה אליו, בעקבות איזושהי חברה, תמיד ככה הצבן אותנו שאנחנו לא מבינות שום דבר בכל המושגים המפוצצים האלה, והחלטנו שגם אנחנו יכולות. קודם כל, לא היה לי מושג ירוק בכלום, והיום אני מרגישה שאני יכולה, מה שנקרא, לדבר עם אנשים שמבינים עניין ולא להרגיש ירודה מהם בשום שלב. היום אני בנוסף לעבודה, אני פותחת המחשב בבוקר, נכנסת לעסקאות, אם יש כמובן, לא תמיד. וזהו, וככה מתגלגלים, ועושים עוד אקסטרה בנוסף למשכורת, שזה אף פעם לא רע. מה שלי היה מאוד נחמד זה שהפרצופים של המכללה, בדרך כלל אתה לא רואה אותם, את המייסדים וכל השם הגדול. אבל במכללה הזאת, רועי ראובן ויניב הרבי והמנכ"לים, הם גם לימדו אותנו הרבה מהשיעורים, וזה משהו שהוא היה... לי זה היה מאוד מאוד, קודם כל זה הרגיש לי כאילו זה אמיתי, אוקיי? זה הם יסדו את זה, זה הם באים ומלמדים, זה לא סתם השם שלהם, אנשים ברמה מאוד מאוד גבוהה. היה לנו מתרגל לכיתה שהוא, ככה נגיד אם ניתחתי איזשהו משהו, שלחתי לו למייל והוא היה חוזר אליי תוך כמה שעות, זה מאוד עזר לי לתהליך של תרגול, שזה בעצם מאוד חשוב, כי כל אחד בתהליך אינדיבידואלי שלו, את הקצב שלו. אז זה כיף לקבל ממישהו כל הזמן פידבקים וחיזוקים לטובה או לרע כמובן, מה שטוב יותר, מה שפחות טוב. וזה הביא אותי לרמה יותר גבוהה מאשר סתם נגיד אם אני הייתי יושבת בשיעורים בלי לקבל פידבק על מה שאני עושה בתכלס. קודם כל יש את החלק הזה של חדר המסחר מאוד מאוד עזר לי. זה כאילו תרגל אותי לקטע הזה שאני באמת אשקיע מהבית. כי אני ישבתי באמת בבית מול המרצים, התייעצתי איתם בדברים, שאלתי שאלות, וזה מה שנקרא הביא אותי בחלק יותר לעולם האמיתי. כי העולם האמיתי אתה צריך לבוא אליו משופשף, לבוא לא עם מחשבות ברודות כל הזמן, ולדעת מה מחכה לך, כדי שזה לא יתפוס אותך בהפתעה. הייתי בהרבה מקומות האמת, הם היו נראים לי הכי אמיתיים, גם קיבלתי הרבה המלצות מחברים. פשוט כל הקטע הזה של הליווי האישי היה לי ספציפית מאוד מאוד חשוב בלימודים, וזה משהו שאני ראיתי שמאוד מאוד חזק אצלהם, ובאמת גם זה היה נכון בסופו של דבר. ובלימודים האלה של שוק ההון, אתה צריך מישהו שיקח אותך יד ביד, זה מה שחשוב.